רגע, רגע, טוב יום. גם פה הפסל הזה זה לזכר רבבות אנשים שמתו בזמן המגיפה לפני כמה מאות שנה, קראו לזה הפסט. האשימו שהיהודים היו אשמים בכך. זה המקום ההיסטורי למען ההרוגים. אפילו מוצרט, שהוא מת, הוא נקפר, נזרק לבור עם 30-40 אחרים ונקפר אי שם. אבל זה לא היה בתקופת של מוצרט, זה היה יותר מוקדם לפי ההיסטוריה של תולדות עיר ויינה. תודה. ב-6, כשבאת לפינה עד סוף 52, והרבה שנים אחרי כן, יהודי ויינה באים לרחוב זה, אמגרם, לשבת בבתי קפה ונפגשים ושוחחים שם בפינה בין אמגרם ובין קרטנשטרסה, עליית הכנסייה הגדולה סטפנס פלאץ. זה המקום שהיהודים נפגשו, ולצערי הרב, רוב מחבריי מלפני 50 שנה כבר אינם בחיים. היום אני עומד לפגש עם אחד מכם, וקוראים לדוקטור מרטין פוגל, שהוא היה הבוס והכוח ויינה, שהשתתף איתי במכביאדה השלישית בקיץ 1950 בישראל, מטעם הכוח ויינה. השתתף איתי בהוצאת עצמותיו של דוקטור הרצל מקברו באוגוסט 1949, והיום בצהריים נוסעים עוד פעם אחרי 50 שנה לראות את המקום של הקבר של דוקטור הרצל שהוצאנו, ועל זה אנחנו עוד נדבר. תודה.
להיכנס ואתה תצלם. גם שלי כאן, גם את השפיצי אלה עושים. הוא בא ומצלם אותו יחד. יש לך מספיק רעוב? כן. אני עבדתי 7 שנים משנת 1946 עד 52 בחיפוש אחרי פושעים נאצים, וזה משרד הביטחון האוסטרי. עכשיו נתנו לי להיכנס והשוטר יחד איתי ששומר. תודה רבה לכם וזהו. Kein derartiges Archiv. Wir haben kein solches Archiv. Das ist wie gesagt, der Staatspolizei hält nicht keine Handakten oder Akten seit Jahren 47. Ist das nicht mehr da, nicht einmal da? Gibt's nichts mehr. Ist Geschichte. Das ist der Weg. Das heißt, ich informiere Sie über die Sache. Sie lassen das Innenministerium wissen, ob und wann ich das übergeben kann. Oder ich gebe es Ihnen und Sie schicken es weiter. Vielleicht ist es schöner so, damit Sie sehen, was dort drin geschrieben ist, was dort war. Vielleicht wird sich das interessieren. Nur aus Informationsgründen. Das heißt, ich mache nicht die Augen zu. Der Friedmann kommt, erzählt uns das. Er bringt das und das. Wir haben das gesehen. Aber die Aufgabe ist des Archives, das Archiv, das Innenministerium braucht das halt. So genau wie Sie mir gesagt haben, suchen Sie hier, hier, weil bei uns ist kein Archiv. Wir nach wie viel nach Bayern. Das wäre ein Archiv und in der Justiz. Ja.